ערבים ויהודים יכולים להיות ביחד, ויש להם הרבה מן המשותף, ורק החיים המשותפים יכולים לקרב בין שני העמים ולקרב את השלום ואת סוף הכיבוש. כל עוד יש ארגונים של חברה אזרחית שחותרים לשלום, לסיום של הסכסוך, לסיום מכובד, שיהיה חופש וכבוד ועצמאות לכולם, אז הפתרונות האלה צריך לקדם אותם. אם אני יכולה לאזרח מאבק ולא לחמש אותו, אני רואה בזה חובה. ארגונים רבים מנסים לקדם שלום ופתרון לסכסוך בדרכים שונות. הפגנות, כנסים, מעגלי דיון, פעולות ישירות, ואפילו אקטיביזם מקלדת. בשורה התחתונה, שלום עדיין אין. האסטרטגיות מתחלקות לדיאלוג ולהתנגדות משותפת. בכתבה זו נעסוק בפרספקטיבות השונות לגבי דיאלוג בתוך מחנה השלום הישראלי ובתפקידם של התורמים הבינלאומיים. ספיר אנדלמן, יושב ראש מחשבות של שלום, הפועל באסטרטגיה של דיאלוג, יוזם מעגלי דיון בין ישראלים לפלסטינים לסיום הסכסוך. לעומתו, עדה בילו, פעילה בתאיוש, קבוצה פועלת על ידי מאבק משותף של פלסטינים וישראלים בהתנגדות לכיבוש. אז מהי האסטרטגיה הנכונה? אני אוהב לדבר על שלום. שלום צריך לעשות, צריך לבנות וצריך לשמור. אתה לוקח ישראלים ופלסטינים אנשים רגילים, שאומרים, ההנהגות שלנו יש להם קשיים, אנחנו רוצים לנהל מסע ומתן כדי ללחוץ אותם. אני חושב שחלק מהסיפור של לנסות להגיע להסדר זה חייבים לערב את העמים, בלי העמים זה לא ילך. יש הנחיות מאוד ברורות של יועמ"ש איו"ש, מתי מותר לסגור שטח. מה שנותן את המוטיבציה ואת האייץ זה שלדעתי יש לנו השפעה בשטח. יש עבודה, הולכים לשטח. יוצרים גם מעבר לפעילות הפוליטית, יוצרים איזשהו תשתית של חברה אזרחית. חוקרים באוניברסיטת קובנטרי באנגליה בחנו 40 ארגונים בישראל ובפלסטין הפועלים בשתי אסטרטגיות. דיאלוג אל מול מאבק משותף. המחקר בעצם בא לבדוק אפקטיביות של המפגשים בין פלסטינים וישראלים. האם הדיאלוג משמר את המצב, או האם הדיאלוג משנה אותו? כלומר, עד כמה מפגשי דיאלוג אכן מקדמים אפשרות לפתרון הסכסוך או לקץ הכיבוש. הדיאלוג מבחינת ספיר מכין את הקרקע הציבורית ליום שהמנהיגים יחתמו על הסכם שלום. הוא נועד לשם שינוי עמדות בציבור. לא התחבקו פה חימוס, חומוס וחיבוקים, דיברו על מחסומים. אמרו הישראלים, לא מוכנים לפרק מחסומים, אמרו הפלסטינים, אנחנו לא יכולים לחיות. אני באופן אישי הגעתי לכאן כשאני די בטוחה בפתרון של שתי מדינות, אבל פתאום חשבתי על זה שהמפגש הזה בין האנשים הוא כל כך חשוב. אולי אם נכריח את עצמנו לחיות ביחד, כולם שווי זכויות מדינה אחת, אולי בגלל שנחיה ביחד נהיה חייבים ללמוד איך לעשות את זה טוב. אני לא יודעת אם זה הפתרון, אבל זה פתח לי משהו שלא חשבתי עליו. עבור עדה, הדיאלוג שבעשייה משותפת הוא זה שיביא לשינוי במצב. אם 5,000 איש היום היו קמים והיו באים לפעילות, לא להפגנות, אלא פעילות יותר יומיומית, זה היה משתנה. לא חושבת שרוב האנשים פה רוצים להמשיך לראות את הסביבה מדממת. של תאיש באים איתנו, מנסים איתנו להיכנס לבוא לעבוד, לאדמה, כרגיל. פעמים גם נעצרים איתנו. וזה המצב. המחקר מראה כי השינוי קורה בשלוש רמות. ברמה האישית, ברמה הקהילתית וברמה הפוליטית. הטרנספורמציה הפוליטית-חברתית היא צריכה להיות הדבר המרכזי בפעילות הזאת. אם זה לא מוביל טרנספורמציה פוליטית חברתית, יש בעיה. אז שינוי קורה ברמה האישית, גם אצל נטע שהשתתפה בקונגרס העממי וגם אצל סעיד שפעילי תאיוש עוזרים לו. אבל האם ישנה טרנספורמציה פוליטית? האם ניתן לשנות את יחסי הכוח כאשר כל פעילות מצריכה שיתוף פעולה בגיוס כספים מקרנות בינלאומיות? מה תפקידן של הקרנות הללו בשינוי או שימור מערכות היחסים בין הכובש לנכבש? ראינו שכדי לקבל תמיכה כספית צריך שיתוף פעולה ישראלי ופלסטיני. ולהפתעתנו ראינו שרוב הארגונים הישראלים הם ארגונים מוכרים, מכובדים בחברה הישראלית מבחינת ההשפעה שלהם, והארגונים הפלסטינים הם יותר חלשים.
והמסקנה שלנו הייתה שהשיתוף הפעולה הזה היה כאילו עלי טעינה. אז אנחנו במצב שבדיוק סוג של כיבוש חדש. במובן שאני שולט בתוכן, אני שולט בשיח, אני שולט בכתיבה, יש לי גם אפשרות, יש נגישות ל-EU ולמשרדים, וזה שימר את המצב שאנחנו רואים ונפגשים בו בגדה, בתוך ישראל, בין כובש לנכבש. הרבה מאוד קרנות מהקרנות הגדולות דורשות שפרויקט ייגמר בעשייה משותפת. שהמפגש לא יהיה מפגש לשם מפגש, או דיאלוג לשם דיאלוג, בעיקר כדי שהישראלים לא ישתתפו במפגש כדי להסתכל בראי בבוקר ולהגיד, וואלה, אני אחלה של בן אדם, אחלה של בת אדם, אני נפגשת עם פלסטיניות. קיום מפגשי דיאלוג תוך התעלמות מאי הסימטריה שביחסי הכוח בין הצדדים, מהווה נורמליזציה של הכיבוש. מתוך המחקר של אוניברסיטת קובנטרי, עולה כי חלק מן הארגונים הפלסטינים, למרות שעקרונית אינם מתנגדים לדיאלוג, טוענים שהוא אינו אפקטיבי, ורק לחץ בינלאומי על ישראל יוכל ליצור מצב מאוזן יותר בין הכוחות. אך גם מאבק משותף אינו פשוט, ולכן מאתגר את הצדדים. קורה גם שאנשים לא רוצים לקרוא לנו לעזור להם. אין לי מה לומר, מבחינה מסוימת, תראי, יש בזה המון היגיון, כי כאילו אני הבעיה ואני הפתרון, אז יש מי שאומר, אני לא רוצה את הבעיה, אני לא רוצה את הפתרון שלך, אני רוצה לנהל את חיי לבד. ואני מבינה אותם, וגם זה מאוד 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 קשה לייצר שוויון אמיתי, תמיד אנחנו מול החייל יותר משפיעים, אנחנו מול המשטרה יותר משפיעים, אותנו משחררים יותר מהר, ממעצר יש לנו יותר גב, אין ספק, הם צודקים ברמה מסוימת. מסקנות המחקר מעלות אם כך מספר ביקורות כלפי פעילויות דיאלוג. הן עוקפות את צורכי האוכלוסייה המדוכאת ומשרתות רק את השחקנים החזקים ממילא. הן לא תורמות לאיזון אי הסימטריה ביחסי הכוח בין הצדדים. אין להן יכולת השפעה מעבר לרמה האישית. והן תורמות לנורמליזציה של הכיבוש המתמשך. כל פעילות פלסטינית-ישראלית חשוב שהיא תכיר במקורות של הקונפליקט. ולא רק להתעסק בסימפטומס. חשוב שהצד הפלסטיני יהיה לו יותר שליטה בתכנון, בחשיבה, בעשייה של הפרויקטים האלה, ולא רק שותף על איזה נייר, לא רק הם שותפים כדי לקבל את התמיכה הכספית. כי אם זה המוטיב של השיתוף הפעולה, לדעתי זה לא יביא לא לשינוי, לא חברתי, לא פוליטי, לא אפילו ברמה האישית בין אנשים. מסקנות המחקר צריכות עוד לחלחל לתודעת מחנה השלום הישראלי. לא רק שצריך להכיר בשורשי הסכסוך העמוקים ובאי הסימטריה ביחסי הכוח, אלא להפנים, גם אם זה לא נעים, שלמרות הכוונות הטובות לקדם פיוס ושלום, אנחנו לא פעם משמרים מערכת יחסים של כובש ונכבש.